הוא פגש את אבא שלו, לא פגש את אבא שלו. הוא אף פעם לא אומר לך מה קרה עם המלך. הוא תמיד אומר לך מה קרה עם הבן של המלך. כי הכוונה היא שהבן, כאילו בחינת הבן של המלך, היא השתגעה. זאת אומרת, מצד אחד יש אחדות שאין שום שאלה. אבל מצד שני יש נפרדות שיש טוב ורע, ובתוך הפרספקטיבה של הטוב והרע אנחנו רואים שאלוהים משתגע, ועכשיו הוא כאילו מתקן את עצמו. לכן הבן המלך משתגע, אבל מצד אמת זה המלך משתגע. לכן הוא אומר שבן המלך חשב שהוא הינדי, וזה לא בן המלך, זה המלך חשב שהוא הינדי. אבל הקטע הוא שמצד האמת הכל אחד, אז לא שייך להגיד המלך משתגע. אבל מצד שלנו אתה יכול להגיד המלך משתגע, כי זה המלך משתגע. עכשיו, ועכשיו הוא מרפא את עצמו וחוזר להיות המלך. הכוונה היא שיש תהליך של הבנה שמייצר חוויה שמנטרלת את חוויית הנפרדות. זאת אומרת, הבן אדם נמצא פה בחוויית נפרדות, הוא חווה אני פה ולא שם. אז הוא חווה שהוא מצומצם. ויש תהליך של הבנה שמרפא אותך, מרפא לך את השכל ומחזיר אותך להיות המלך. ואם אתה תבין שאתה מלך, אתה תחווה שאתה מלך. זה הרעיון. כן, כי האדם הוא אלוהים. ולא סתם אלוהים, אלא אלוהים האמיתי. פה אני מוסיף עוד איזה עניין, כי יש את אלוהים ויש את אלוהים האמיתי, והאדם הוא אלוהים האמיתי. פה הוספתי עוד דבר, כי גם אם אתה אלוהים, זה לא פתר הכל. כי אם אנחנו מגדירים אותך כאלוהים, אתה עדיין מצומצם. אני באתי להדגיש שאתה לא סתם אלוהים, אתה אלוהים האמיתי. שלא תחשוב שאתה אלוהים איזה שדיברו עליו כולם. כי זה שדיברו עליו כולם, אני חושב שדיברו עליו, הגדירו אותו, הגבילו אותו. אז זה לא עוזר שאתה אלוהים מוגבל. לא, אתה אלוהים האמיתי, יש אלוהים אמיתי שהוא לפני המוגבל, שהוא לפני שנהיה אלוהים בכלל. אתה מבין? והאדם הוא אלוהים האמיתי. אלוהים האמיתי פירושו מה שיש מעל המחשבה, לפני הסיבה הראשונה. אם אלוהים מוגדר הסיבה הראשונה, אז אלוהים האמיתי זה מה שיש לפני הסיבה הראשונה. זה הכוונה שאתה מעל אלוהים, מעל הגדרת האלוהים. כי אתה מגדיר את אלוהים, אבל יש מעל הגדרת האלוהים. הבנו? מישהו רוצה להוסיף משהו? אותו אלוהים הוא לא נברא או לא נברא? לא נברא. עוד פעם, באלוהים האמיתי אין שאלה נברא או לא נברא. כי הוא גם נברא וגם לא נברא. אין בו הגדרות. על אלוהים את יכולה להגיד שהוא לא נברא. אבל אלוהים האמיתי את לא יכולה להגיד שום דבר. אין נברא, לא נברא. נגמר שם הוויכוחים, אין שם שום נפרדות. כי הוא גם נברא וגם לא נברא. כי ברגע שמקבילים בעצם זה יוצר בעייתיות. בגלל זה הוא האמיתי, כי שם לא דיברו משם. האמיתי פירושו שאף אחד אף פעם לא דיבר עליו ולא חשב עליו. איפה שיש דיבור יש צמצום בעצם? כן. איפה שיש מחשבה יש צמצום. כן. שאלה שאלות אחד, אפילו המחשבה שהם צמצום. כן, הבנו את הנקודה. הלאה, מי ממשיך את הפסקה הבאה? והשכל שבספר הזה מעביר את האדם תהליך שהמטרה המוצרת שלו היא לגרום לאדם להיות אלוהים בכבודו ובעצמו, כולל הכל, ללא שום הסתגיות כלשהן בכלל, בפרט להבין לאדם את השלמות האלוהית האינסופית והמוחלטת, משלמות שאין שלמות אחריה, והם, סימן שאלה, ההמשך לספר. כן, מה זה אומר? תסביר. בוא תקרא את זה עוד פעם. השכל שבספר הזה... השכל שבספר הזה... אוקיי, רגע, שנייה. אז מה בספר הזה מביא אותך להיות אלוהים? השכל. בסדר, זה עניין של שכל, זה לא עניין של פעולות, שמעכשיו תעשה משהו. לא, עניין שתבין. אם תבין את זה כפשוטו, אם תבין את מה שכתוב פה, כאילו באמת תבין את זה, אז הפכת להיות אלוהים. מה זאת אומרת תבין? כאילו, כמו שאתה קורא עיתון? לא, כאילו, כמו נגיד שאתה מבין, למרות שבתכלס, יכולתי להגיד לו בדימוי, אם תבין את זה כמו שאתה מבין שזה שולחן, תהיה אלוהים. זה לא נכון, כי אתה לא באמת מבין שזה שולחן. אתה באמת מבין שזה שולחן? אבל בוא נסתפק בזה שתבין את זה כמו שאתה מבין שזה שולחן. למרות שזה שאתה מבין שזה שולחן, זה לא, אתה לא באמת מבין שזה שולחן. שולחן יותר קשה לעבוד. אתה יודע מה זה שולחן? אבל בעיקרון, אם השכל שלך הרגיל הצליח להתכוונן למה שכתוב פה, זה יהפוך לך את הראש. כי בספר הזה כתובים דברים לא הגיוניים. כתובים בצורה הגיונית, דברים לא הגיוניים.
ואז זה שכתוב, זה שזה כתוב בצורה לא הגיונית, זה מוביל בספר. לא אמרתי כתוב בצורה לא הגיונית. לא. אמרתי כתובים דברים לא הגיוניים בצורה הגיונית. כן, אוקיי. אז הדברים הלא הגיוניים... אז יגרום ללא הגיוני להפוך להיות הגיוני. ואז תפכי להיות אלוהים. מה זה אלוהים? את אומרת, לא הגיוני לי שאני גם עובדת וגם במיטה וגם ישנה. לא הגיוני, נכון? נכון. לא, זה הגיוני. איך אני יכולה להבין כזה הגיוני? איך זה יכול להיות? אם תעשי את מה שכתוב פה, תנסי להבין את זה, בסוף זה יהיה לך הגיוני. אם לא היה יותר נכון, זה טוב שזה לחוות שאתה עבורי, אבל טוב להיות, כי אתה כבר. זה אותו דבר, זה אפשר להגיד, אתה גם כבר חווה. אתה פה נכנס מה ההגדרה של להיות. כן. להיות בחוויה, להיות בהבנה, זה לא משנה. עכשיו, מה זה אומר להיות אלוהים? כולל הכל. ללא שום הסתייגויות, כי תמיד אומרים, כן, הכוונה היא תהיה אלוהים, אבל זה אלוהים של עצמך, אלוהים של העולם. כמו הנית הספקטיבית. תמיד אומרים לך, תגלה את האלוהים שבך, או כל מיני, לא, לא, לא. אלוהים הראשון, שכולם מדברים עליו, משתחווים עליו, מתפללים עליו, אתה נהפוך אותך להיות טרום. כאילו, שאתה תראה מישהו משתחווה, אתה תגיד, תראה, הוא משתחווה לי. למרות שהוא לא משתחווה אליי, כי אתה אמרנו שאני האמיתי, הוא משתחווה לשקרי. מה? לא, הוא משתחווה לשקרי, כי הוא חושב שאלוהים זה שם, ואתה פה. תבין, אבל אם הוא ידע שהוא משתחווה אליך, אז הוא משתחווה לאמיתי. כן, אבל מצד שני... סתם, אני באתי להגיד, עזוב אותך למי הוא משתחווה. מהצד שלך, כשאלוהים מסתכל על המציאות, הוא אומר, הוא משתחווה אליי. אתה מבחינתך, הוא משתחווה אליך. כשאתה תראה עלה נופל ברחוב, תגיד זה לכבודי. כל מה שנברא, לכבודי, יצרתי ועפסתי, כל לכבודי. אתה תסתכל על העולם דרך העיניים של אלוהים. תחשוב, אתה אלוהים, אתה רואה את העולם. לשקר קצת, לא? כאילו... נכון. אם אתה חושב שזה לא נכון, זה לשקר. אבל במקרה זה נכון. מה לעשות? עכשיו, ברור שזה לא הגיוני לך, כי השתגעת. אבל בעיקרון, אם אתה תבין את מה שכתוב פה, אתה תראה שזה האמת. אני יודע שזה נראה לך להיגע. הבן אדם האמיתי, הוא שיקר לעצמו וזה הצליח לו. כאילו... מה? האלוהים האמיתי שכאילו... לא, הוא לא משקר לעצמו. הוא לא משקר לעצמו אלוהים. הוא לא משקר לעצמו בכלום. יש אלוהים בעיניך? אז לא, אין אלוהים. יש מישהו שאחראי שהשמש תזרח בבוקר? אוקיי. אתה, אם היית מישהו הזה, והיית רואה את השמש, מה היית אומר? אני גורם לזרוח, נכון? כן. אנחנו נביא אותך לחוויה הזאת. בכיף. בסדר? בכיף. בכיף, אופי. תעבוד קשה. זה רק עניין של הבנה. כן, בשלמות שאין שלמות אחריה. זה שלא יגידו, ואז אתה יכול להתקדם, ולא אין שלמות. הגעת לשלמות, זה כמו היה לצד אחד בפייסבוק שאמר, הגעתי לאחדות, עכשיו זה משעמם לי. אז מישהו אחר אמר, אם הגעת לאחדות, מה מפריע לך שמשעמם לך? כן? אבל אני מאחל לכולם שכשמעניין להם, יענה להם כמו שמשעמם לי. זאת אומרת, הלוואי שמישהו יענה לו כמו שמעניין לי. כמו שמשעמם. כאילו, מה זה מעניין? הרי הדבר היחיד שיש לי, שאין לאף אחד אחר בעולם, אופן, לא שאני מכיר את כולם, אבל בקונספט, בחשיבה, הדבר היחיד זה ההתחדשות. כי כל הצדיקים עלו ונעצרו. כל השיטות הרוחניות יכולות להביא אותך למשהו ושם אתה נתקע. זהו, אין לך אפשרות איפה להתקדם, איפה תתקדם, איפה להתקדם. אבל יש פה שכל שהביא את הבן אדם התחדשות אינסופית. שאתה כל רגע תחווה מציאות חדשה. כל רגע. בלי סמים, בלי אלכוהול, בלי שום דבר. כי סמים ואלכוהול זה סתם, זה לא רציני. כל רגע מציאות חדשה. כאלוהים עוד. אתה כל רגע חווה שאתה בורא את העולם. ועוד מלא חוויות נוספות. מעניין. במלא צורות, באין סוף צורות. לקח משהו פה. עכשיו זה, אין לשום שיטה בעולם להציע. את ההתחדשות, את הריגוש המתמיד, אף אחד לא יכול להציע לך. לא משנה מה תעשה, זה ימצא את עצמו. לא משנה איך צורף את הגלגל, בסוף זה ימצא את עצמו. אז איך ספר זה, כן? לא, ההבנה, אם אתה תקרא ותבין, אתה בסוף תסתכל על המציאות בצורה כזאת, שכל דבר ידבר אליך. תראה, אתה עכשיו בחוויה, נמצא בתוך בית קברות. אתה הולך, אתה אומר, תראה, הכל פה מת. מה יש פה בעולם הזה? כלום. כאילו, מה מעניין פה? בתכלס, מה מעניין פה? מה, אתה אומר, בוא נראה משהו בטלוויזיה, אבל מה מעניין? מה יש שם? מה זה מעניין בכלל?
זה הסגר הזה אמר ככה, מה זה מעניין? אתה הולך למות עוד כמה שנים. מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה קורה עכשיו בסין? מה זה עניין לך? עוד מה תוספים אותך מפה? לא, שם הקרה, מה אכפת לך? מה זה מעניין אותך בכלל? זה לא מעניין. זה כמו שיש כאלה שחוסכים, כאילו אומרים, נגיד, אין להם כסף לקנות הספר, כי הם צריכים לחסוך כסף למצבה. אין לו כסף, אני מצבה, אני צריך לחסוך כסף למצבה, אתם יתרו אותי. והנה, אומר, אני צריך לחיות עוד. הוא אומר, אני צריך כסף לאכול. מה לאכול? אתה הולך למות בכל מקרה. לפחות תבין משהו. לפני שאתה מת. כן, למות בכל מקרה תמות. לפחות תבין משהו. תבין עכשיו. כי אם יש לך או כסף לפרוסת לחם או לספר, לספר. ככה זה עובד. ואם אומרים לך... תקרא אותו ותוכל תעזבים. ואם אומרים לך, אם אתה קורא אותו אתה מת, אז תקרא אותו ותמות. אחרי זה היה הניסיון של משה, שאלוהים אמר לו, לא הבן לי אדם וחי. אז אמרנו, טוב, לא צריך. לא, לא. בשביל זה, תמות. אתה יודע ש... זה שווה, כי זה שווה. היה לי אז חידוש יפה דווקא. עכשיו, ומי שחושב שזה לא שווה, שיסביר לי למה הוא חי. כאילו, תכלס, הרי לך שום סיבה למה אתה חי. ואתה בוודאות הולך למות. אבל נאור. אנשים יכולים... זה... בסדר, אני יכולה להסכים איתך, אבל אנשים יכולים להגיד לך, אני חיה בשביל X, Y, Z, ובשביל העין זה כל העולם. תקשיבי, יש פה... אני רוצה להגיד לך משהו. גם הקיר הזה, מאוד קשה לי לשכנע אותו לקרוא את הספר. בסדר, אז בי, אין לי כוח, לא צריך לשכנע את כולם. אם נתאמץ, נגרום גם לקיר לקרוא את הספר. אבל לא חייב, מי שעדיין שקוע, בסדר, לא חייב אחד-אחד, יש בתי המשוגעים מלאים, אנחנו צריכים חוטבי עצים ושואבי מים תמיד, נכון? אז שישארו חוטבי עצים ושואבי מים. כן, מה רצית את הלאה?